היי, שוב שמואל לוי מהאתר שיווק באינטרנט, אינטרנט מרקטינג.vc. היום רציתי להגיד לכם איך בונים אתר וורדפרס, שוורדפרס היא כעיקרון מערכת קוד פתוח. מערכת קוד פתוח שמשולבת טוב מאוד עם הגוגל, ככה האתר שלכם גם גוגל יוכל לאתר את הדפים שלכם גם יותר מהר, וגם היא תקודם יותר למעלה בגוגל. אז נגיד זה גם האתר שלי, הוא עובר למערכת וורדפרס. אני גם, כמו שאתם רואים, אני גם עשיתי כל מיני תוספים שהכי חייבים בוורדפרס, כמו גוגל, יש לכם גיבוי, שביעות הפריט, טפסים, הכל באתר אחד עם מערכת קוד פתוח, היא חינמית לגמרי. זה לא שום עלות, זה לא שום דבר, כאילו אין כלום. לא חייבים לשלם, לא עוברים. פשוט אחסון, מתקינים גם האחסון, ומפעילים. אז אוקיי, פה יצרתי אתר דמו, שאינסטל וורדפרס, הוא כעיקרון זה סטנדרט שנוצר, אנחנו נעלה אליו את הקבצים, ונראה בדיוק איך אתה מתקין שלב אחר שלב את הוורדפרס. אז אוקיי, קודם כל ניכנס אם אנחנו רוצים את הוורדפרס בעברית, ניכנס לכתובת הזאת, נכתוב, אפשר גם לחפש את זה בגוגל, ניכנס לגוגל, נכתוב וורדפרס להורדה, מיד יעלה לנו בקישור הראשון ואז תוכלו למצוא את הוורדפרס להורדה. הנה נמצא מזה. כרגע הגרסה העדכנית ביותר היא זאת בשפה העברית. נוריד אותה. אפשר להוריד את זה או את זה או את זה, אני אישית ממליץ את זה, עובד עם כל השרתים, גם הוא עובד עם כל השרתים, אני אישית ממליץ את זה, כרגע זה מוריד. אוקיי, בינתיים עד שזה יגמור את ההורדה, ניכנס ללוח בקרה של האחסון אתרים שלכם, זה שאתם שולטים עליו על החשבון. לחלקכם יש cPanel וכל מיני מערכות אחרות. פשוט אם זה ב-cPanel, תראו בכל התפריטים, פה תחפשו מה שקשור למסד נתונים, תראו כתוב לכם ככה, כאילו את ה-MYMSL, וכאילו אם כתוב לכם את זה של המסד נתונים, פשוט תעשו. בואו נחפש את זה גם אצלנו, נעשה מסדי נתונים, ניכנס למסדי נתונים, וניצור משתמש חדש של המסד נתונים, שהוורדפרס משתמש שם לאחסן את כל התכנים, את כל האתר עצמו. אז אוקיי, ניצור, נגיד, נקרא לזה ככה, נקרא לזה לשם המסד נקרא סיטי, ולשם משתמש שמתחברים אותו גם נקרא סיטי, נגיד, ניתן דוגמה. לסיסמה נכניס 1, 2, 3, 4, 5, 6, יש את זה פעמיים, זה אותו דבר, נעשה צום. אוקיי, המסד נוצר, הסיסמה עבורה, זה מוגדרה. אז אוקיי, זה השם, זה המסד נתונים, זה השם של המסד נתונים, וזה השם משתמש. פשוט עם הקובץ הזה נחפש איך ניכנס לקבצים, ב-cPanel אתם גם תראו קבצים, ניכנס כאילו שליטה על הקבצים, המנהל קבצים. נעשה כן, אני לא התקנתי פשוט באתר חדש. שנייה, זה לא יהיה אצלכם, פשוט אני לא התקנתי אותו. שנייה. בואו נעשה את זה בינתיים דרך מנהל הקבצים. ככה, הנה בדיוק. ניכנס פשוט לתיקייה, בדרך כלל התיקייה הזאת אמורה להיפתר לכם לבד, אבל אם לא נפתח את ה-Public HTML, פשוט ניכנס אליה. Public HTML זה אומר התיקייה הראשית פה. זו התיקייה הראשית של האתר. אז אוקיי, נעשה העלאת קבצים. ואם תראו, למי שיש לו ככה את המערכת הזאת להעלאת קבצים, ל-FTP, יש לו בצד ימין אפשרות להעלות כל מיני קבצים, כמו זיו וכאלה, כמו זו דוגמה, ושזה יחלץ לו את זה לבד. מערכת כבר מחלצת לו את זה לבד. מי שבדרך כלל אין את זה, את המערכת הזאת, אבל יש מערכת אחרות, פשוט תעלו את הקובץ, הנה בואו פשוט נעלה את הקובץ ואחרי זה נחלץ. בואו נחפש את הקובץ, נעשה לו open ונעשה עלה.
קצת זמן, וכמו שאתם רואים זה עושה טעינה פה. פה יש טעינה, שמראה כמה זמן זה. נמתין שנייה. בדיוק עוד כמה שניות זה כבר נגמור לעלות את זה. אוקיי, נפה זה כותב לי שהקובץ הוורדפרס זה מה שהורדנו מפה. הקובץ הזה זה אומר לי שהוא עלה בהצלחה. נחזור לתיקיית ה-Public HTML, תיקייה ראשית של האתר. נסמן את זה ונעשה חילוץ. הנה, אתם רואים, בדרך כלל זה יהיה גם חילוץ וכל מיני, בסיפה אני לא יודע איך זה בדיוק, אבל יש לו גם חילוץ כזה, אתם תראו את זה פה, זה יראה כמו חבילה כזאת. זה יהיה כמו צוגה של ארגז. בואו נעשה חילוץ. נשאל אותנו אנחנו רוצים שהקובץ הזה יחולט. אם דוגמה נרצה שהאתר וורדפרס יהיה בכתובת, נגיד זה האתר הראשי, אני רוצה שהוא יגיד סלש, נגיד גלוב, אז פשוט נכתוב לו פה, חלץ אותו בתיקיית גלוב, אנחנו נגיד בתיקייה הראשית, פשוט אני נקיש פה כלום. נעשה וי, אני רוצה שיהיה בתיקייה הראשית, נשחק פה כלום, ונמתין שנייה. אוקיי, פה זה מראה לי הודעה שכל הקבצים האלה חולצו. נעשה קודם. אוקיי, אז כמו שרואים, הוורדפרס, הקובץ שהורדנו, הוא כבר חולק, אפשר למחוק אותו. אני אעשה עליו, סמן אותו ואעשה עליו מחק. אין לנו כרגע שימוש בו, כבר זהו הקבצים בחוץ. עכשיו כרגע, הוא יצא לנו תיקייה שקוראים לה וורדפרס. והנה, שלחצתי עליה, הנה הקבצים שנמצאים בה. עכשיו בגלל, כרגע אני רוצה לגשת לאתר שאנחנו יצרנו, נצטרך להקיש וורדפרס. זאת אומרת, נצטרך להקיש כתובת של האתר, /וורדפרס. ואז עלינו דף ההתקנה. עכשיו אם אנחנו רוצים דוגמה, הנה עלה לנו כאן דף ההתקנה, ברוכים הבאים מהחלק. עכשיו אנחנו רוצים שזה לא יהיה /וורדפרס, פשוט נעשה נסמן את הכל, נעשה נסמן הכל, נסמן הכל, מוד, להעביר אותו, ואז נסמן ככה, נעשה ככה, נסמן את התיקייה, נקיש כאן את התיקייה, רוצים להעביר את זה לתיקייה הראשית, ל-Public HTML, נסמן וי. הנה. וכרגע זה ביצע העברה, אז אמר לי פה שזה לא תקבצים. שנייה, עכשיו נעשה פה הקודם. כמו כנראה יש לי פה שגיאה, שנייה בוא נראה. לא, זה לא יהיה את הקבצים, בוא נראה למה. נעשה עוד פעם. נסמן הכל, נעשה לו העברה, נקיש אותו לתיקיית Public HTML, ונראה כנראה זה שגיאה בשרת שזה לא עבד באותו רגע. אוקיי, זה עבד. כרגע העברנו את כל מה שהיה בתוך התיקיית וורדפרס לעמוד הראשי, לאתר הראשי. עכשיו כרגע אם ניכנס לזה, תראו שהקבצים לא יעבדו, יעשה לנו אירור, להעביר אותנו לעמוד השגיאה, כרגע הנה זה בעמוד הראשי. בעמוד הראשי להעביר אותנו לתיקיית ההתקנה. שנייה בוא נמתין. הנה. אוקיי, אז זה כעיקרון עמוד ההתקנה של מערכת וורדפרס.
ככה, כתוב לנו ברוכים הבאים לוורדפרס, לפי שמכירים את איך ההתקנה של להזין את ההגדרות של המסד. אנחנו כבר יצרנו את המסד הזה, כמו שראיתם מקודם, הנה עשינו את זה פה, לא. הנה בואו נראה לכם, ניכנס רגע למסדי נתונים שלי, ונראה לכם, אנחנו כבר עשינו את זה, יצרנו כבר אחד כזה, הנה האחד הזה, וכרגע דומה לנו שיש להכין את הפרטים, הנה הפרטים כאן כרגע מוזנים לי מול העיניים. אוקיי, אז נעשה המשך. אוקיי, עכשיו פה נבקש לי את בסיס הנתונים, את השם של הבסיס נתונים, אז בואו ניכנס הנה. נעתיק את השם של המסד נתונים, אפשר קופי, שנעשה לה פה הדבק. את השם משתמש נעתיק, במקרה שלי הקשתי את אותו שמשתמש, אבל כי אחרים צריך לעשות עליו הדבק. בואו נבקש לי את הסיסמה, ולכן הסיסמה הייתה 1, 2, 3, 4, 5, 6. עכשיו ככה, שרת ההוסט של המסד נתונים, חלק מאחסוני האתרים שאתם קניתם, זה לא יהיה לוקל הוסט. זאת אומרת, איפה שהקבצים שלכם מוחסנים, ואיפה שהמסד נתונים מוחסן, זה לא תמיד, לפעמים זה גם לא באותו שרת. אז מה שעושים, פשוט תראו בעמוד איפה שבניתם את המסד, תראו, כתוב לכם כאן, מארח SQL. אז הנה, זה הכתובת. במקרה שלי זה גם לא קלוס יעבוד, אבל נעתיק את זה להראות לכם. גם ככה זה יעבוד. אני פשוט ממליץ כאן לדעתי ככה, גם אם אתם פשוט לא יודעים, פשוט תעתיקו את הכתובת. עכשיו ככה, קידום לטבלה. אני מאוד ממליץ לא להשאיר את זה על WP, כי דוגמה יש האקרים וכל מיני כאלה שיודעים בדיוק איך המערכת עובדת, אז אם הם יודעים את זה, הם יכולים בקלות להשיג לכם את השם שלנו סיסמה וכל מיני... זה מאוד מסוכן להשאיר את הפתוח, אז אפשר פשוט לחרטט אפילו משהו ולא משנה לנו בדיוק מה, אני במקרה הזה כדי שאני אזכור. לא צריך לזכור את זה, אפשר גם סתם לחרטט משהו, אני סתם לחרטט ונעשה שלח. אוקיי, המערכת כותבת לנו שלב זה הושלם. המערכת יכולה ליצור קשר עם המסד, זאת אומרת שכל הפרטים שהקשנו הם נכונים. לפעמים גם אולי התבלבלתם במשהו, והוא יגיד לכם לחזור אחורה ולתקן את זה, זה לא בעיה בכלל. עכשיו נעשה התקנה. אוקיי, כרגע המערכת מבקש ממנו להקיש את זה לא אמיתי, זה מערכת שלפעמים המחשב כותב, זה באמת אמיתי הדף הזה. יש לי זה פשוט בווירוס המחשב הזה בסדר, לא משנה, נמחק את הווירוס. אז ככה, כרגע גם צריך להקיש את הפרטים פרטים על האתר, כמו שם האתר, לדוגמה, הנה נקרא לזה אתר מדריך יצירת אתר וורדפרס, ואת השם משתמש של האתר. אני מאוד ממליץ לא לעשות אדמין, הרבה האקרים יודעים וזה לא כל כך טוב. מאוד שונים זה נגיד איזה שם משתמש פרטי, או משהו שיהיה קצת סודי, נגיד כמו, נגיד נקרא לזה שמואל לוי 2, שיהיה קשה להשיג אותו, שאתם אבל תזכרו. והסיסמה נגיד נעשה 1, 2, 3, 4, 5, 6. נקשתי את זה עוד פעם, כתוב בחלש מידע, אבל תעשו סיסמאות חזקות באמת וטוב. תכתובת אימייל, צריך להקיש את הכתובת אימייל שלכם, שכל העדכונים נגיד כמו תגובות וכל מיני דברים שיהיו באתר ישלח אליכם לאימייל הזה. אז הנה בואו נקיש את האימייל שלי. נזרנו שאם מישהו גם רוצה ליצור איתי קשר איכשהו, הנה יש לכם את זה. שם את המספר פלאפון שלי כנראה באתר. כרגע יש לכם כאן ככה. יש לנו גם אפשרות לעשות, זה לא תמיד עובד, לפעמים נגיד גוגל וכל מיני מנועי חיפוש שמסתכלים על האתר, יש להם, אתה יכול להגיד להם שאתה רוצה שהאתר שלך יהיה בגוגל, ואתה יכול להגיד להם שאתה לא רוצה שהאתר שלך יהיה בגוגל. אבל גוגל לפעמים מחליטה שזה יראה ולפעמים לא. כאילו, זאת אומרת, אם סימנתם את זה שזה יציג, שזה יראה במנועי החיפוש, אז זה תמיד יראה במנועי חיפוש. אבל אם הורדתם את האפשרות הזאת, יכול להיות שלפעמים אתם תהיו ולפעמים לא. אין לזה התחייבות בדיוק מלאה שלא תהיו. עדיף להשאיר את זה ככה אתם תפעו במנוע החיפוש. חייב בכיכרון, אם זה אתר של זה. אז ככה, נעשה התקנת וורדפרס, אחרי שהקשנו את כל הפרטים. כתוב לנו התקנה הושלמה. הוורדפרס